היום בשעה 12 בצהריים נכנסה לתוקפה הפסקת אש לאחר שנתיים של לחימה ברצועת עזה. עם התייצבות כוחותינו על קווי הערכות שסוכמו, החלו 72 השעות במהלכן יושבו חטופינו. אמש אושר בממשלה הסכם להשבת 48 חטופינו. אחינו ואחיותינו המוחזקים בשבי חמאס, החיים והחללים, אל משפחותיהם, אל ביתם ואל ארצם. את הפעולה הצבאית הובלנו באחריות ובשיטתיות, ומעל הכל בנחישות, תוך אהבת העם והארץ של לוחמינו. הפעולה הזו הביאה להישגים חסרי תקדים בכלל הגזרות ולהשבת החטופים. זהו רגע מרגש עבור עם ישראל ועבור לוחמי וחיילי צה"ל שלחמו ופעלו בשנתיים האחרונות באומץ לב, עוז רוח ומתוך שליחות ומסירות. בשעות אלו כוחותינו בפיקוד הדרום התייצבו בקווי הערכות שסוכמו בהתאם לקו הצהוב. קווי הערכות הללו מאפשרים הגנה ושליטה מבצעית קדמית לאורך רצועת עזה. אלו רגעים של דריכות מוגברת. חיילי צה"ל יפעלו להסרת כל איום שנשקף לביטחונם. לא ילקחו סיכונים. נעשה כל שנדרש לעמוד על ביטחונם ושלומם של תושבי הנגב המערבי, דרום הארץ ומדינת ישראל כולה. אני קורא מכאן לתושבי עזה, הימנעו מלהגיע לשטח בשליטת צה"ל, שמרו על ההסכם והבטיחו את ביטחונכם. קו הערכות כוחותינו הוא קו הגנה קדמי. צה"ל יגן על אזרחינו ועל מדינתנו מול כל איום. בבוקר שמחת תורה, לפני כשנתיים, ב7 באוקטובר, חולל החוזה החשוב ביותר בין צה"ל לאזרחי ישראל. לא היינו שם עבור אזרחי ישראל בשעתם הקשה ביותר. מאז, בהובלת פיקוד הדרום, יחד עם כל זרועות ואגפי צה"ל, לא חדלנו לרגע, וכך נעשה לעולם. דור אמיץ של גיבורי וגיבורות ישראל עומדים איתן כחיץ בין אזרחי ישראל לבין כל אויב. לוחמי וחיילי צה"ל בסדיר ובקבע, מערך המילואים שלנו, אתם דור הניצחון. אשרנו שאלו הם בנינו ובנותינו. אשרנו שאלה מפקדנו. אנחנו נערכים לקליטת החטופים השבים ברגישות, באחריות ובציפייה גדולה. בשעה זו, צה"ל כולו נערך לקליטת השבים. אנחנו ממשיכים ללוות את משפחות החטופים ולעמוד עימן בקשר הדוק. הבוקר הודענו בצער על נפילתו של רב סמל מיכאל מרדכי נחמני, זכרו לברכה, לוחם טכנולוגיה והחזקה בגדוד 614, שנפל אתמול ברצועת עזה. אנחנו משתתפים בצער המשפחה בשעות קשות אלו. אני מבקש מכאן לשלוח את החיבוק של כולנו למשפחות השכולות. יותר מתמיד אנחנו זוכרים היום את 914 חיילי צה"ל שנפלו במערכה, שנלחמו בגבורה ובהקרבה אדירה, ואת מאות האזרחים ואנשי כוחות הביטחון כולם שחרפו נפשם. אנחנו זוכרים היום את 20,000 פצועי המערכה, בגוף ובנפש, שנפצעו לשם הגנת המדינה ואיבדו חברים בדרך. אנחנו נהיה כאן בשבילכם, לעטוף ולסייע בכל דרך. חזרתם של החטופים היא בזכות הגבורה הזו, והיא שעמדה לנגד עיני כל אחד מהמפקדים והלוחמים הללו לאורך כל המלחמה. משפחות המילואים, הקבע והסדיר, כל זה לא היה קורה בלעדיכן ולולא התמיכה שלכן. אנחנו מודעים להקרבה שלכם ומעריכים אותה גם היום. כפי שאמר הרמטכ"ל, המערכה לא תמה. צפויים לנו עוד אתגרים רבים ומורכבים. אנחנו ערוכים ונחושים להגן על מדינת ישראל ואזרחיה בכל הזירות. ביממות הקרובות נוכל לראות את המשימה הקדושה של השבת החטופים המתחילה להתממש. לא נשקוט עד להשלמת המשימה המלאה ועד שישובו כולם. שאלות.
יואב בורוביץ' מכאן 11, כאן חדשות וכאן רשת ב'. איך צה"ל יבטיח שלא יהיה ירי רקטות מסיבי לכיוון העוטף ויישובי הדרום אם לא נהיה ברצועה בכוחות משמעותיים? והאם צה"ל מתכוון בקרוב לשחרר כבערך 100,000 חיילי מילואים? ראשית, אני רוצה לומר שחמאס היום הוא לא חמאס שלפני שנתיים. חמאס הוכרע בכל מקום שבו נלחמנו בו. אנחנו במקום אחר לגמרי. צה"ל ערוך בעומק הרצועה. הקו הצהוב שראית שהצגנו קודם הוא קו עמוק בתוך שטח הרצועה. אנחנו ערוכים להגנה לאזרחי מדינת ישראל בכל מקום ומכל מקום. בכל הזירות דרך אגב, לא רק מעזה. אנחנו כרגע ערוכים חזק ברצועת עזה ובקווי ההגנה שהגדרנו, ואנחנו כמובן נבצע הערכת מצב בהתאם לגבי שחרור מילואים ושחרור כוחות. כרגע זה לא המצב, אנחנו ערוכים חזק, הכל בהתאם להערכת המצב, עוד מוקדם לומר. יואב אבן, חדשות ערוץ 12, עד כמה 250 המחבלים הרוצחים שמשתחררים מסכנים את ביטחון מדינת ישראל? אנחנו משלמים מחירים כבדים, אבל עבור מטרה נעלה של השבת החטופים שלנו כולם. ואנחנו, צה"ל הוא חזק, וצה"ל ידע להגן על מדינת ישראל בכל הגזרות ובכל הזירות, ואנחנו מודעים למחיר הזה ולאכזריות של המחבלים, חלקם שישוחררו. אלו המחירים שאנחנו משלמים, ומי מהם שישוב לטרור ישלם את המחיר. יואל איברים, חדשות 13, האם העסקה מוכיחה שהרמטכ"ל אייל זמיר טעה בכל הנוגע להפעלת הלחץ הצבאי בכיבוש עזה? ראשית אני רוצה לומר שלא, בטח לא ביום הזה, אף אחד לא יוריד מערך ההישג הצבאי והניצחון על חמאס, שהביא להישג גדול, כפי שאנחנו רואים היום. ניצחון שהביא להישג במערכה הזאת. חמאס הוכרע בכל מקום. לדייק את הדברים, הרמטכ"ל מעולם לא התנגד למבצע. הרמטכ"ל דגל בהתקפיות ובהכרעת חמאס. היה שיח על השיטה. ואני חושב שיותר מכל השיטה, האחריות שבה נקט הרמטכ"ל וצה"ל כולו, פיקוד הדרום וצה"ל כולו, היא שהביאה להכרעת החמאס, היא שהביאה להסכם. עדי כהן, i24 News, מה לוחות הזמנים שאתם מכירים בעניין שחרור החטופים? מתי צפויים לראות חטוף ראשון מועבר אליכם ואיך זה הולך להיראות? ואם נוכל לשאול גם איך צה"ל רואה את הליך פירוז עזה, איך הוא אמור להתבצע והאם זה ריאלי? ראשית, אנחנו אחרי שנתיים של לחימה, אני אתחיל דווקא מהסוף. רצועת עזה, חמאס, האויב האכזר הזה נמצא במקום אחר לגמרי, הוא מוכה ושבור. אנחנו החל מהיום ב-12 בצהריים עם כניסת הפסקת האש לתוקפה, נערכנו סביב או לאורך הקו הצהוב, קו הגנה קדמי בתוך רצועת עזה. החל מ-12 בצהריים החלו להיספר 72 השעות שבמהלכן חמאס התחייב להחזיר את חטופינו. ולכך אנחנו נערכים. אנחנו ערוכים החל מעכשיו, צה"ל ערוך, אמרתי את זה קודם, ועד ל3-4 יומות קדימה להשבת החטופים. ואנחנו מצפים שחמאס ישיב את כולם, כפי שהתחייב. דורון קדוש, גלי צה"ל, במסמך מטרות המלחמה נכתב שהמטרה הראשונה היא מיטוט שלטון חמאס והשמדת יכולתו הצבאית. האם כשאתה אומר חמאס הוכרע, אתה מתכוון לכך שהושגה המטרה הראשונה? האם מבחינת צה"ל כל מטרות המלחמה הושגו באופן מלא, או שזה עדיין לא המצב? ולפי הערכתכם, כמה מחבלי חמאס נותרו ברצועה? כמה חמאס שולט באזורים שהוא עכשיו שולט בהם ברצועה? תראה דורון, ראשית לשאלה הראשונה, אנחנו אמרנו לאורך כל הדרך. שתי מטרות מלחמה בעיקר לנגד עינינו, השבת החטופים ומיטוט שלטון החמאס. השלטון הצבאי, יכולתו הצבאיות, ושלטונו, היכולות המשילות שלו, המשילותו ברצועת עזה. השבת החטופים, ביממות הקרובות, היעד הזה יושג ונעמוד בו. לגבי היעד השני של מיטוט החמאס, יכולותיו הצבאיות והשלטוניות, אני חושב שבגענו באופן קשה מאוד בחמאס, בכל מקום שבו נלחמנו בו. הכרענו אותו, צבאית ושלטונית, לא נוכל לחיות עם חמאס שולט ברצועת עזה ביום שאחרי. במידה וזה יושג במשא ומתן, דיינו. במידה ולא נדע לחזור ולהילחם בו בכל עת שנידרש. לא נוכל לחיות עם חמאס ברצועת עזה ביום שאחרי. זאת אומרת, אתה לא פוסל את האפשרות שתצטרכו גם אחרי השלב הזה בהסכם, לחזור ללחימה ולהמשיך להכרעת חמאס? אנחנו צריך לומר שחלק מההישגים שהשגנו עד כה זה התנאים בהם אנחנו משיבים את חטופינו.
אנחנו ערוכים, במידה והדברים יושגו על ידי משא ומתן, שוב פעם דיינו, במידה ולא, צה"ל ערוך בצורה מיטבית לחזור למלחמה, ולהילחם בחמאס ולהכריע אותו את יכולותיו השלטוניות גם. הוא לא יחזור לשלוט ברצועת עזה. תודה רבה.